התזמורת הייתה אמיתית. Clavase a ver o ever.
איזה סוכנות נסיעות. היה לו שם? לבחור הזה. אה? הוא היה זר? איפה אני הייתי? איך אני צריך לקבל את זה בדיוק? למה לא סיפרתי? למה לא התוודד? למה לא גיליתי, אה? אני מדבר על המאהב שלך, האיש שניסה לרצוח אותך. לרצוח אותי. לחנוק אותך למוות. הוא לא רצה לרצוח אותי, הוא לא ניסה לרצוח אותי. הוא לחץ לך לגרון וחנק אותך כמעט עד הסוף, לא? במילים שלך. יש תלונות? כן, נשכו אותך. מי? את מי? את מי נשכו? אותה נשכו. היד שלה קרועה. תביט. כולם מחכים לך. אנחנו בוונציה לא ערוכים לשינויים, אנחנו מנציחים את הקיים, זה סלע קיומנו. בן נוצרי פוגע ביהודי, לאיזה שפל רוח יצפה ממנו על פי המופת הנוצרי. שוב, אני שולח להיות על פני המים לצוף ולגושים, לא רווח. יש לכלב כסף? איך עוד אנחנו אמורים להתפרנס? למה אנחנו מפוזרים בכל אירופה? מרצוננו? מישהו מכיר בנו כאזרחים? זהו הלבוש האפלולי, אשר לגומליית השמש הלוהט.